שלום לכולם. בסדרה שנעמוד עליה, בסייעתא דשמיא, יום המסוגל, יום הסגולי, שנקרא שבת קודש, שבת המלכה, שנעמוד שנע... עליה במיוחד בעניין הסגולי, הסגולות שבעם ישראל, שעם ישראל הוא עם סגולה, נפרט פרט אחר פרט, מקבלת השבת עד צאת השבת, אבל כבר היום אנחנו מתחילים בליווי של המלכה במוצאי השבת. שנקראת סעודת מלווה מלכה. סעודת מלווה מלכה למעשה נקראת בצורה הזאת, היות שכשמקבלים שבת, מקבלים אותה בבואי כלה, בואי כלה. מלווים אותה בסעודה שנקראת מלווה מלכה מיד אחר מצוות ההבדלה של מוצאי השבת. והיא נקראת גם סעודת שעוד של דוד המלך. חז"ל אומרים ששלוש סעודות מצילים את עם ישראל מגיעים פורענויות, כך מובא בתלמוד במסכת שבת. הסעודה הראשונה נשקפת כנגד יצחק אבינו. הסעודה השנייה כנגד אברהם אבינו, שנאמר, וישכם אברהם בבוקר. הסעודה השלישית כנגד יעקב אבינו. ואילו הסעודה הרביעית כנגד דוד המלך. מטעם מה נקראת על סעוד, סעודתו של דוד המלך? טעמי המנהגים נסביר. דוד המלך, בתלמוד במסכת שבת, מסופר עליו, שביקש מהקדוש ברוך הוא הודיעני השם קיצי. ריבונו של עולם, מתי אפטר מהעולם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין מודיעין קיצו של בשר ודם. ריבונו של עולם, הודיעני אה, השם קיצי מדיית ימיי, מהי, כמה ימים אחיה בעולם הזה? גם את זה לא תוכל לדעת. את זה היה מחדל אני? לפחות ריבונו של עולם, תגיד לי באיזה יום אפטר מהעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, את זה אומר לך. ביום השבת, שמע דוד המלך שהוא אמור להיפטר ביום השבת, מה היה עושה? מתחילת השבוע היה מכין את עצמו לשבת קודש, ואיך שנכנסת שבת היה עוסק בתורה בלא הפסק. אומרים חז"ל, תורה מגנה ומצלה, מגנה על האדם כשעוסק בה ומצילה אותו תמיד. מצילה אותו מהיצר הרע, מגנה עליו מן הפגעים, וידע דוד המלך כשעוסק בתורה, אותו מלאך שירצה לקחת את נשמתו לא יצליח. וכך היה במשך אותם שבתות עוסק כל היממה של השבת רק בתורה הקדושה. הגיע היום שדוד המלך צריך לעזוב את העולם. 70 שנה חי דוד המלך, נולד בשבועות, נפטר בשבועות, שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים. והנה הגיע אותו מלאך לקחת את נשמת דוד המלך. באותה עת הגיע לדוד, לא יכול להתקרב אליו. למה? הוא עוסק בתורה. מה אעשה? יצא אותו מלאך והתחיל להרעיש מאחורי הבית של דוד המלך, הארמון, היה בוסתן, מין גן, הרעיש ענפים. שמע דוד המלך רעש מוזר, מיד יצא מהארמון, ותוך כדי שהגיע שם לגרם מדרגות, איך שירד באיזו מדרגה, בא אותו מלאך, שבר את המדרגה, ומעט דוד המלך נעצר מהלימוד, נח נפשה. באותה עת יכל אותו מלאך לקחת את נשמתו. כך היה. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא רוצה להיפטר ביום השבת. תן לי להיפטר ביום ראשון. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה לא ניתן. למה? היות שמלכות שלמה בנך עתידה להיכנס, ואין מלכות נוגעת במלכ... בחברתה אפילו כמלוא נימה. נימה זו שערה. אמר ריבונו של עולם, אז אני אפטר ביום שישי. אמר לו, אני לא מוכן. למה? כי טוב יום בחצריך מאלף, כתוב בספר תהילים. יום אחד שאתה בעולם הזה, שווה לי יותר מאלף עולות שיעלו על המזבח על ידי שלמה הבן שלך. אני לא מברטר לך על שום יום בעולם הזה. אומרים חז"ל בזוהר, עיד דוד המלך היה חי מאה שנה. היה מגיע העולם לתיקונו, והיה מגיעה הגאולה ונבנה בית המקדש. הכל היה מושלם אם היה חי מאה שנה. שכל יום של דוד המלך בעולם הזה, זה יום שהנציח אותו לדורות כולם. לכן אומרים חכמי ישראל שבספר תהילים, לכל אדם ואדם יש מזמור ששייך לנשמתו. וכך הדבר. והנה, דוד המלך, באותם שבתות, אומר בטעמי המנהגים, היה עוסק בתורה, במוצאי השבת, ידע שיש לו שבוע שלם לחיות. שמח שמחה גדולה, ובאותה עת מה עשה? עשה סעודה לכל הסובבים אותו. והסעודה הזאת הוא צריכה להיות סעודת מלווה מלכה של דוד המלך. דבר מדהים ביותר. הסעודה הזאת, זמנה, מצאת השבת הטוב ביותר, ארבע שעות. לאחר מכן, אם אדם לא הספיק ארבע שעות, אז עד חצות י... לילה. ואם לא הספיק עד חצות לילה, אז בידי עבד עד עלות השחר. אבל הזכות לקיים את הסעודה הזאת היא גדולה מאוד. אין ספק. חז"ל בתלמוד מספרים על רבי אבאו. רבי אבאו, היה לו בן שקראו לו אבימי. רבי אבאו, הייתה לו הנהגה. הוא היה בכל מוצאי השבת, שוחט עגל שלם, וסועד מהסעודה של העגל הזה, הכוונה צולע אותו, ועושה סעודה, משהו על, על האש, כמו שנאמר, עושה סעודה מיוחדת, הוא שוחט עגל, עושה צלי על האש, משהו מיוחד, וסועד את הסעודה שיהיה בהידור. וכאשר גדל הבן שלו, אבימי, אמר לו לרבי עברו, אבא, אבא, למה עושים כך? שאל אותו, מה הכוונה? אמר לו, הרי אנחנו ביום שישי שוחטים עגל שלם לסעודות השבת. עכשיו, מוצאי שבת שוחטים עגל נוסף רק בשביל סעודה אחת, לוקחים רק את הכליה משם? זה ממש בל תשחית. אמר לו, מה אתה מציע? אמר לו, שביום שישי ניקח את הכליה מהעגל שנשחט לכבוד שבת. ונטמין אותה, ומוצאי השבת נצלה את הכליה הזאת. למה לשחוט עגל שלם במוצאי שבת? אמר לו, בסדר, כך נעשה. עכשיו, זה לא דומה עגל ששוחטים עם יד צולים, למשהו שמוטמן, תמנה, תנאי ההטמנה באותם ימים, זה לא היה מקרים כמו היום, זה היה היו מטמינים בתוך קרקע. והנה, כך עשו, ומוצאי השבת סלו את אותו, אותה כליה של יום שישי, אומרים, חז"ל, עטה אריה ואחלה. הגיע אריה, ונכנס לדיר של העגל שהיה אמור להישחט במוצאי השבת, וטרף אותו. אמר לו באותה עת, רבי אבאו לבנו אבימי, אתה רואה, מהשמיים רוצים שאני אשאר עם ההנהגה הזאת לאכול סעודה רביעית דווקא על בשר שנצלה כעת. ואומר המגן אברהם, זה הטעם שנוהגים לאכול בשר בסעודה רביעית, שזו מעלה והידור מיוחד לאכול בשר דווקא בסעודה רביעית. והמקור זה התלמוד, הגמרא שם, הסעודה הזאת מלאה בסגולות, דברים נפלאים. יש ס, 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 בסימן ש' ושולחן ערוך, שם מי שמכיר את ספר כף החיים, שהוא היה מקובל גדול בדור הקודם, בספר כף החיים, בסימן הזה ש' הוא מביא כל כך הרבה סגולות, לא יאומן כי יסופר. ספר כף החיים זה ספר הלכתי, הוא מכניס קצת עניינים של קבלה, כל כך הרבה סגולות בדבר הזה. לדוגמה, אחת הסגולות, רפואת האדם. חז"ל אומרים בתלמוד, חמין במוצאי שבת מלוגמה. זה ארבע מילים שכתובות בתלמוד במסכת שבת. מה זה מלוגמה? מלוגמה בארמית זו רפואה. זאת אומרת, אדם שרוצה רפואה, יאכל או ישתה במוצאי שבת דבר חם, ויגיד את המילים, חמין במוצאי שבת מלוגמה. למשל, הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, היה בכל מוצאי שבת, בסעודה רביעית, מבקש שיכינו לו כוס תה. שאלו אותו למה כל כך מקפיד בדבר הזה, אמר להם, היות שחז"ל אמרו חמין במוצאי שבת מלוגמה, זה רפואה, והיות שבשלוש סעודות של שבת הוויסות של הגוף לא כל כך נוח לו זו, והיות שאומרים חז"ל זה רפואה, לכן הוא מבקש לשתות דבר חם, להגיד את המילים חמין במוצאי שבת מלוגמה, שאם חז"ל אמרו שזה רפואה, זה ודאי רפואה לרפואת הגוף. עד כדי כך. רבי סלמן מוצפי, זכר צדיק לברכה, היה צדיק מקובל בדור הקודם. הבן שלו, הגאון, שיבדל לחיים הרב בן ציון מוצף, היא כותבת ספרו שיבת ציון, שאבא שלו כך התבטא. ממש היה אומר על המפורש על הסעודה הזאת. וכמעט כל בריאות האדם תלויה בסעודה רביעית של מוצאי שבת. לא יאומן. שמעתם דבר זה? כמעט כל בריאות האדם תלויה במוצאי שבת בסעודה הרביעית, שנקראת מלווה מלכה. דינא דגמרא. והיה אומר שכל סעודה שאדם סועד במוצאי השבת לכבוד הסעודה הרביעית, היא כמו אין ספור, ספור ויטמינים לגוף האדם, לבריאות האדם. עד כדי כך. סיפר לי יהודי אחד באלעד, דיברתי שם על הנושא הזה קצת על מלווה מלכה, אמר לי, אני חייב לספר לך דבר. הוא היה צריך, לא על אף אחד, היה צריך ניתוח במעיים, מצב שהוא קצת הסתבך, כבר עמד ממש בתור לניתוח. ובאותה עת הוא שמע על המעלה של סעודה, סעודה רביעית, שזה רפואת האדם גם, קיבל על עצמו סעודה רביעית על הפת בכל מוצאי שבת, בלי נדר. הוא אומר, עשו בדיקות מחדש, הרופא אמר, נמתין קצת עם הניתוח, וברוך השם, חלפו ימים, חודשים ושנים, ולא נצטרך לניתוח כלל, לא יאומן. ואז הוא מספר, הוא אומר, אני מבקש שתספר את זה, זה ממש, ראיתי את זה אחד על אחד. דבר מפליא ביותר. לבריאות האדם, כמעט כל בריאות האדם תלויה בסעודה הזאת, בעניין של מלווה מלכה. מה שמומלץ לעשות, במוצאי השבת, בתוך הסעודה, לפני ברכת המזון, לאכול או לשתות דבר חם, ולפני לומר חמין במוצאי שבת מלוגמה, וללגום את הנס קפה, את התה, או לאכול דבר חם. דרך אגב, כשרש"י מבהר על המילים חמין במוצאי שבת מלוגמה, אומר רש"י, לרחוץ ולשתות. רש"י מדבר על עניין של רחיצה, אומרים המקובלים, שאישה שבהיריון ורוצה הריון קל, תקין ולידה קלה וטבעית, גם תשתדל להתקלח במוצאי שבת במים חמים דווקא. בכל מוצאי שבת, היות שבזמן הזה זה בריאות וטוב להיריון של האישה. כמו שאומר רש"י, לרחוץ ולשתות. היה מקובל שנפטר לפני מספר שנים צדיק, הרב שמעון חררי, זכר צדיק לברכה, בתל אביב. כשהיו מתקשרים אליו, הוא היה נותן עצות, ממש דברים, ממש רוח הקודש בפיו. פעם אחת התקשרתי אליו, שאלתי אותו לגבי משהו, אמר, הם, הם בבית עושים שם ארבע סעודות של שבת? שאלתי אותו, למה, מה, של, למה דווקא ארבע? אמר, היות שארבע סעודות של שבת זה הכלי קיבול של האדם לשפע שלו. שמעתם דבר כזה? הארבע סעודות של שבת שהאדם מקיים, כלי קיבול לשפע של האדם. אז כיצד הסעודה המיוחדת הזאת שנקראת מלווה מלכה, שבה נעסוק בסדרה הזאת בסייעתא דשמיא, בחלקים הראשונים, תחילה במוצאי השבת, כמה שיותר סמוך להבדלה, זה מה טוב. הגאון הגדול, רבי חיים קנייבסקי, זכר צדיק לברכה, למרות, בסוף ימיו, למרות הגיל המופלג, מעל גיל 90, ישר במוצאי השבת, אחר ההבדלה, מיד היה בוצע על פת, עשה נטילת ידיים, לוקח את הפת, המוציא לחם מן הארץ, יאכלו הענבים ויסברו. היה מיד, למה זריזים מקדימים למצוות? מיד במוצאי השבת היה שורד סעוד סעודה רביעית כדי ללוות את המלכה במצווה היקרה הזאת שנקראת מלווה מלכה. אז תחילה הסעודה הזאת ישר במוצאי השבת, בזמן שאדם יכול לקיים אותה. טוב לפרוס מפה, כמו שאומר עתז, לפרוס מפה, להראות כבוד לסעודה. אומר בכף החיים, מי שיעשה כבוד לסעודה, יאיר לו להצלחה לכל השבוע. מה הכוון הכבוד? שהצלחת תהיה צלחת נאה לעין, מסודרת בצורה יפה, ואז טוב לשים על השולחן שתי, שתי לחמניות או שתי פיתות. או שני לחמים בצורה הזאת, אבל לפצוע רק מאחד. למה? היות שלחם משנה זה דווקא בשלוש סעודות של שבת. מוצא השבת, זה מלווה את המלכה, אנחנו שמים שתי פיתות או, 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 או שתי חלות, אבל בוצעים רק מאחד, כך מביא את זה בכף החיים, וזה דבר טוב מאוד. בוצע, ואומר המוציא לחם מן הארץ, זה לכתחילה. לכתחילה טוב לעשות את הסעודה הזאת דווקא על פת. חושבים הפוסקים, מי שלא יכול לפצוע דווקא על פת, ורוצה לאכול את זה דווקא במזונות או בפירות, הוא גם יכול. אבל יש לדעת שכל הסגולות והמעלות של הסעודה הזאת, זה דווקא על העניין של הסעודה, דווקא על הפת עם ברכת המזון, כדברי הגמרא, והשולחן ערוך, לעולם יש סדר אדם שולחנו במוצאי השבת כדי ללוות את המלכה. מה הכוונה יש סדר? כדי ללוות את המלכה, סעודתו למוצאי שבת, כוונה מתוך איני דברים, גם נשמע שזו סעודה שלכתחילה זה הטוב ביותר לעשות את זה דווקא בצורה הזאת. תוך כדי הסעודה מאוד מומלץ לומר את הנוסח שמובא בזוהר הקדוש, פתח אליהו. למעשה, מה זה פתח אליהו? רבי שמעון בר יוחאי תיקן את תיקוני הזוהר. תיקוני הזוהר, יש שם 70 תיקונים שנאמר, סוד השם ליראיו. המילה סוד בגימטריה, סמך זה 60. ו' וד' זה עוד עשר, שבעים. סוד, כוונה שבעים, תיקונים. הספר הזה שנקרא תיקוני הזוהר, שזה המרגלית שבקטר של, של הזוהר הקדוש, שיש בו שבעים תיקונים. הפתיח של תיקוני הזוהר, זה פתח אליהו. פתח אליהו הנביא, שם הוא אומר, קום רבי שמעון, אומר סימטר, אליהו הנביא אומר לרבי שמעון בר יוחאי, קום רבי שמעון והתחדשו מילים על ידך, כוונה התחדשו בעולם מילים על ידך שלא נשמעו מעולם, ואז קם רבי שמעון פתח ואמר, לך השם ועל זה הדרך. הפתיח של תיקוני הזוהר למעשה זה הפתח אליהו. אומר מרן החידה, הנוהג להגיד את פתח אליהו, לפני התפילות בעיקר שחרית ומנחה. למה דווקא אומרים שם? הדבר הזה פותח לאדם את השפע של התפילה שלו. לכן מוצא השבת, שזה התחלת השבוע, מאוד מומלץ להגיד פתח אליהו בתוך הסעודה לפני. עכשיו, טוב שהבעל יגיד, ואשתו תשמע. האישה ששומעת את הבעל אומר פתח אליהו, הוא אומר את דברי הזוהר הקדוש, זה אבל קדוש שיוצא באווירה בא... טובה בבית, משפיע שפע על כל בני הבית. ואז הוא אומר את הפתח אליהו, ויש שם בסוף של הפתח אליהו שפע גדול לכל השבוע כולו. אומרים המקובלים, זה טוב להגיד את פתח אליהו, היות ששם הוא מזכיר את אליהו הנביא, ובמוצאי השבת אליהו הנביא יושב בגן עדן, וכותב את הזכויות של ישראל, וזו זכות להזכיר את פתח אליהו בעת הזו, בזמן הזה. זה דבר נפלא ביותר, שאדם יקיים את הסעודה הזאת במוצאי השבת, מלווה מלכה. ובתוכנית הבאה, בסייעתא דשמיא, נדבר... בהמשך הסגולות הנפלאות של המעלה והסעודה הגדולה הזאת שנקראת מלווה מלכה, בפרט להיריון האישה, שתזכה להיריון קל וטוב, שתזכה ללידה קלה וטבעית, ועוד דברים נפלאים בסעודה זו, לעת עתה, שיהיה לכם מסורות טובות.